זה הקטע של... זה הקטע שקורה. כן. נינה זאת לקוחה קלאסית שמגיעה להסרנו לאחר שחוותה טיפול לא מוצלח במקום אחר. נינה מגיעה להסיר קעקוע מתחת לצוואר, קעקוע גדול שנמצא באזור רגיש. תאכלו לה בהצלחה. לא, יותר גרוע, שריפה. טוב, אני עכשיו סיימתי הסרת קעקוע בהסרנו אצל אייל המדהים. אני רוצה להגיד שבעבר אני עשיתי הסרה במקום אחר ולא הייתי מרוצה ממנו וגם נורא פחדתי מנזקים. אני רוצה להגיד שאצל אייל אני עם ראש שקט, באמת אין על אייל, אנושי, אכפתי. אני ממש ממליצה לכם, אם יש לכם קעקוע שאתם לא אוהבים, תסירו בהסרנו, אחלה מקום שבעולם.